מרבדי מרבדים, והר שוקדה, לתפר מימון ושור שוקדה, שובה, זמרת, תקומה, בין נתיבות לסדרות, לצמוד לעוטף. נעבור לצד השני קצת. חרדל השדה. צהבהב. כרגע באנו מסיור בסדרות בכיכר העיר, במרכז הישן, מזון הקסם, קצת קולינריה מקומית. יער שוקדה בכניסה, והגענו בחלק המרכזי. וכעת קצת לקטוף ולאכול תותים בתקומה. בדרך כלל הולכים לאורי תותים, זה היום קצת שונה. אחר מכן אוכל בגבולות גשר התלוי, אכל הבשור, קצת בערי, ובדרך הביתה. אז מאחל לכולנו שהחיים שלנו יהיו צבועים כמו הקלנית.